שהתורה שבכתב היא כנגד החוכמה, המשנה היא כנגד הבינה, והגמרה היא כנגד הדעת. ולכן שלושת השבועות אנחנו נוהגים בשוב הישראל, בקהילת קודש שוב הישראל, בשבוע הזה לסיים את חמישה חומשי תורה, בצוותא כולם שבת אחים גם יחד, בשותפות להיות שותפים, לסיים את חמישה חומשי תורה שזה כנגד החוכמה. ובשבוע השני של בין המצרים לסיים את המשנה שזה כנגד הבינה, ובשבוע האחרון לסיים את השס שזה כנגד הדעת. ומי שבעזרת השם יקפיד בדבר הזה וישמור בשותפות כולנו ביחד באיש אחד בלב אחד לסיים את החוכמה, את הבינה ואת הדעת, נזכה בעזרת השם לתיקון השלם, ונזכה להשלים ולהעביר את הימים האלה בחוכמה ובתבונה ובדעת, לא להיכשל ולבנות כוחות ולבנות את היסודות להמשך השנה. זה יסודות של הבניין להמשך השנה, שהמשך השנה תהיה בטוב ובנחת ובדרך טובה. לכן צדיקים כל מי ששותף בשביל